מאמרים, תשנון, מאמר י' א', מהו בעבודה שנר חנוכה מניחו בשמאל? חז"ל אמרו במסכת שבת דף כ"ב, נר חנוכה משמאל. כדי שתהיה נר חנוכה משמאל, הוא מזוזה מימין. ופרש רש"י, מזוזה, כאל דבי ימין, דכתיב ביתך, דרך ביעתך, וכעיקר אינש, קרא דימינה עקר ברישה, פירושו. כשאדם מתחיל ללכת, הוא מתחיל ברגל ימין. בשאר הכוונות, דף שכ"ו אומר שם, וזה לשונו. אבל עניין חנוכה ופורים הוא באופן אחר. כי תרוויו אינון בהוד. שניהם נמצאים ביחד בהוד. שניהם נצח בהוד. הוא אומר חנוכה ופורים, נכון. חנוכה ופורים נמצאים יחד בהוד. זה נצח בהוד. ואף על פי שבתפילת שחרית בחול ביארנו, די יעקב הוא בנצח, ומלכות בהוד. וכפי זה החול, הוא קדוש יותר מחנוכה ופורים. אשר אנחנו רואים שבחנוכה ופורים תרוויו, שניהם הם בהוד. האם לא יותר טוב שהנצח יהיה בנצח והוד בהוד? כי נצח זה הרי יותר גבוה מאוד. אבל העניין הוא, וכו', לפי שאז מקבלת הערותיה, המלכות על ידי עצמה, שלא על ידי בעלה. כי הנה בכל, יעקב יונק הערתו וחלק הערה שלה. מן הנצח ומן העוד. ואחר כך נותן לה הערתה. ונמשך מן העוד על ידו. אבל אתה בחנוכה ופורים, יונקת חלק הערותיה מן העוד עצמה, שלא על ידי בעלה וכו'. עד כאן לשון. אז הדברים האלה הם קצת קשים למי שעוד לא למד את תס, חלק תתוו. מסביר את כל עניין התקללות נצח בעוד בחלק תתוו, בעוד תוו. וכל השאלה היא, כאשר המלכות, כאשר הרצון בא לבקש, האם הוא מבקש דרך הנצח, דרך השכל הישר, או שהולך לבקש לבד, בלי קשר? איך הביקוש בא לידי ביטוי? זו השאלה. איך זה קשור אלינו לפה? תכף נראה. נראה בהמשך המאמר. ויש להבין בעניין עבודה, מהו העניין אז הרבי הביא פה שתי מובאות. מובא אחת ממסכת שבת כ"ב, ומובא אחת משאר הכוונות דף שכ"ו. עכשיו הרבי שואל על זה שאלות. ויש להבין בעניין עבודה, מהו העניין שהמזוזה היא בימין, ונר חנוכה בשמאל? מה בא זה ללמדנו? וכמו כן יש להבין, לפי מה שכתוב בשאר הכוונות, שחנוכה ופורים, שניהם בחינה אחת, ושניהם יונקים משורש אחד. כמו שכתוב, שאין חנוכה, ואין פורים, שניהם יונקים מבחינת הוד. אז אם שניהם נמשכים מבחינת הוד,
מדוע בפורים יש עניין שמחה ומשתה? שאדם מחויב לאכול סעודת פורים. מה שכן בחנוכה, אמרו רבותינו ז"ל, הנרות הללו קודש הם, ואין לנו רשות להשתמש בהם, אלא לראותם בלבד. לכן, אם אנחנו רואים ששניהם יונקים מאותו דבר, מרוד, שמה זה רוד? מלכות של זעיר אנפין. זעיר אנפין הוא המשפיע, ובחינת המלכות של המשפיע. אם שניהם יונקים מאותה מדרגה, לכאורה הייתי מצפה ששניהם יהיו אותו דבר. ואומר לו, הם לא אותו דבר. מצביע הרבי על שינוי שאנחנו רואים בעניין ההתנהגות בהם בכל אופן, ההלכה שבהם, שבפורים יש משתה וסעודה, ובחנוכה האור, שהרי המאכל והמשתה הם סימן להארה, להארה שמתקבלת. כמו שאת האוכל אני מכניס לגופי שהוא הכלי, סימן לכלי, כמו כן, האור שצריך להיכנס את הכלי, מסמן מבחינה שכנגדו את האוכל, שורש. אם כך הוא שואל על חנוכה, למה אני לא בולע את האור של הנרות, או למה אני לא משתמש בהם בכל אופן? אלא אני רק צריך לראות אותם. אני רואה פה הבדל. מה מצביע ההבדל? ידוע, אשר בעניין עבודה, לומדים שאדם אחד כולל את כל העולם כולו. זאת אומרת, שישראל ועין אומות נמצאים באדם אחד. כלומר שאדם נכלל מכל המידות הרעות הנמצאות בעין האומות. כי הידוע שאומות העולם נמשכות מן הלאומת דשבע מידות דקדושה. מהי הלאומת? הטומאה. כפי שכתוב, בסוד זה לעומת זה, עשה אלוקים. וכל מידה כלולה מעשר. וזהו עניין של העין לאומות. היינו, בזמן שהעין לאומות שולטות באדם על בחינת ישראל, זה נקרא שעם ישראל הם בגלות תחת שליטת העמים. כלומר שהרצונות והתשוקות שולטות על בחינת ישראל שבו. ואין לבחינת ישראל שום אפשרות לעבוד לתועלת השם, כי אם רק לתועלת עצמו. אז תמיד כשנאמר זה צריכים לזכור, מה ההבדל אם כך בין ישראל לאומות העולם? למה אומות העולם שנמשכים מזין תחתונות? כפול 10 זה 70 אומות. כי זה נמשך מזד דתומה. אז למה מזד דקדושה, שזה גם כפול 10, אין 70 בחינות ישראל, אלא רק בחינה אחת? הבנתי מדברי הרב שרצון לישראל, שם כמה שלא יהיה ריבוי, הוא כולו מכוון למטרה אחת של עבודת השם. ורצונות של הגויים, כמה שלא יהיה לו ריבוי, כולם מפורדים לקבל את אהבת ישעים. לכן הוא אף פעם לא יכול להיות בשלום עם הרצונות ביניהם. יפה מאוד. אז מה התשובה של זה? תשובה נכונה מאוד. מה הבסיס של התשובה שלו? ישראל זה אחדות. התומה זה פירוד, כמו עולם הנקודים ועולם הצילות. היות ובתומה יש פירוד, לכן השבעים אומות באים כפירוד, כשבעים דברים נפרדים. ודבר רוחני, כל הפרטים הם מאוחדים, כמו בתמונה, שכל הפרטים הם מאוחדים לרעיון אחד. לכן כל שבעים, כל שבע הבחינות, זין תחתונות, בישראל הם מאוחדים, ולכן עם ישראל הוא עם אחד לעומת האומות שהן 70 אומות. אבל התשובה היא לא תשובה פילוסופית, תיאורטית. מה התשובה? התשובה אומרת שאם אדם רוצה להגיע לבחינת ישראל שבו, הוא צריך לאחד את כל הרצונות שלו
תחת רצון מרכזי אחד. ואז כל הרצונות שלו, כאשר הם מולכים תחת רצון מרכזי, אז הוא יכול להיות מבחינת ישראל. מה שאין כן, הדרך הגשמית, שכל פרט עומד בנפרד. הכוס בנפרד, והכוס השנייה בנפרד, והעכבר בנפרד, והספר בנפרד, ולא רואים את האחדות ביניהם. הראייה האחדותית היא הראייה של מעבר לחלל הפרטי של כל אחד מהם בנפרד. זה בעני המשותף שלהם. זה מעבר לחומר. ישראל פועלים מעבר למקרה, מעבר לחומר, מעבר לדבר הפרטי, מעבר לפרטיות, פועלים לדבר המאחד. לכן תפסת מרובה, לא תפסת. תפסת מאוחד, תפסת. אם אתה תופס את הדבר רק דרך החומר שלו, לא תפסת כלום. אתה תופס דרך המאחד שבו, רק אז תפסת משהו. אומות העולם מצד עצמם, אין להם שום קיום. מצד ישראל, יכול להיות קיום גם למקרים, רק בתנאי שהם עובדים למען הכלל. אחרת זה כמו נקודות של שלג על המסך במקום תמונה. לכן, דבר רוחני הוא דבר שיש בו הרבה פרטים, אבל שהם מאוחדים. יוני שואל, אם ישראל זה אחדות, למה הוא לא בא לידי ביטוי, לידי רצון אחד, אלא לידי 7 רצונות או 70 רצונות? ראית פעם שהדבר, בא בן אדם, בא ראובן, בא שמח, אומר, היום אני בן אדם ממש חבר טוב, של מי? שלי. צריך 2 כדי לעצור את אחדות. איך אפשר אחד עם עצמו? מתי בא לידי ביטוי האהבה? כשיש יותר מאחד. לכן טובים 2. הריבוי הוא טוב, השניות היא טובה. אבל באיזה תנאי? שהיא באה מהאחדות, שהיא באה מהאחד. ולכן טובים 2. טובים הפירוד, טובה השניות, טובה הפרדה, שהיא באה מהאחד. אז אני יכול לראות את האחדות ביותר, כאשר הבורא מפריד אותנו ממנו, אבל ההפרדה הזאת באה כדי לאחד אותנו. אז אנחנו רואים שזה נותן מקום לאהבה. ברגע שאני נותן למישהו לראות את הפרטיות שלו, ודרך הפרטיות שלו הוא אוהב אותי, אם אתה נותן לילד שלך, לאשתך, לחבר שלך, לתת לו, לחוש את הפרטיות שלו, ודרך הפרטיות שלו, אני נותן את המקום של הקשר בינינו, אז זאת אהבה, אם לא זאת, זאת לא אהבה. לכן בן אדם צריך לדעת מאוד לכבד את חברו, את ילדיו, את אשתו, ואפילו בעצים ואבנים, צריך להשתמש בכבוד. בן אדם שלא יודע לכבד את הבריאה, סופו שהוא מזיק גם לצמחים, וגם לבעלי חיים, וגם לבני אדם. בן אדם צריך לדעת לכבד את מה שיש מחוץ לו. הכל בא מהבורא. ברגע שבן אדם לא יודע לכבד מה שמחוץ לו, זה בגלל גאוותו ותאוותו העצמית. אם אדם יודע לכבד את יצר הרע, גם אליו צריך להתייחס בכבוד, לומר לו, ברוך הבא, יפה שבאת, לאמן אותי, אבל תדע לך, אני לא משלם לך שום דבר. בלי כסף. אבל אני אתאמן איתך. אבל אני מאוד מעריך אותך. כמו אותו רב שעמד ו... הסתכלו חסדים דרך החור, למה הרב לא יצא? הסתכלו דרך החור של המנעול, ורואה את הרב אומר, יצא רע, אני רוצה להיות כמוך, יצא רע, אני רוצה להיות כמוך. יצאו, יצא מהחדר, אמרו לו, רבנו, איך, לא, מתבדים באמת, הסתכלנו דרך החור המנעול, אבל להיות כמו יצא רע, אומר, יצא רע עובד את הבורא, גם אני רוצה לעבוד את הבורא. במה עובד את הבורא? בזה שהוא בא לאמן אותי, גם אני רוצה לעבוד את הבורא. אני רואה עובד את הבורא בלי לאות. גם אני ככה רוצה לעבוד את הבורא. צריכים על זה לכבד אותו. בהקשר שלו אל הבורא.
אז כאשר אומות העולם שולטים על ישראל, אז אנחנו אומרים שהרצונות והתשוקות שולטות על בחינת ישראל שבו. ואין לבחינת ישראל שום אפשרות לעבוד לתועלת השם. כי אם רק לתועלת עצמו, ולפי השכל והדעת, אין שום מציאות להבין איך תהיה פעם אפשרות להשתחרר משליטת אומות העולם שבקיר בו. היות, עד כמה שהאדם השקיע עבודה בכדי לצאת משליטתם, זהו ללא הצלחה, אלא להפך. כל פעם הוא רואה יותר שזה בלתי אפשרי לצאת מהגלות שלהם. לכן אנחנו צריכים תמיד לזכור את עניין יציאת מצרים, שהדבר נמצא בשורשנו. לכן בכל פעם, בכל תפילה כמעט, מזכירים זכר ליציאת מצרים, שאפשרי לצאת ממצרים, מהרצון לקבל, מאומות העולם, מהשליטה של הצרות, של האנוכיות, של המקרה. למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים, כל ימי חייך. אז למה החזירו אותי למצרים? למה לפעמים אפילו לא נותנים לי להיכנס למצרים? כדי שאני אוכל לצאת? אלא שאדם צריך להאמין שזה נמצא בשורשו. אבותינו יצאו ממצרים. אבל צריכים להאמין בזה עוד משהו. היינו להאמין במה שכתוב, אני השם אלוקיכם, שרוציתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוקים. למה הוצאתי אתכם מארץ מצרים? כדי להיות לכם לאלוקים. לא כדי שיהיה לכם יותר כיף. כדי שאני, האמיתי, הוא יהיה לאלוקים שלכם. זאת אומרת, כמו שהשם הוציא את עם ישראל משליטת מצרים וזכו לבחינת להיות לכם לאלוקים, כמו כן גם אותנו יכול להוציא משליטת היינו מות העולם. ושנזכה להיות, לבחינת להיות לכם לאלוקים, לכם ולא לאומות העולם שבכם. ולכן צריך אדם לראות שאב נקרא שורש. אם בשורש תמון בנו האפשרות לצאת ממצרים, צריך להאמין שאפשר להוציא את השורש הזה מהכוח אל הפועל. ואם אמונה כזאת, צריך לצעוד לקראת עבודת נפש אמיתית, בלי פחד, מתוך אמונה, מתוך ימין, שאפשר לצאת ממצרים. מאמר י' א', אנחנו בעמוד סמכתי טור ב', ואין להאדם לומר שהוא יותר גרוע מאלו האנשים שהיו במצרים. שרק אלו, דהיינו אלו שהיו במצרים, הייתה בידו של הקדוש ברוך הוא, היה בידו, של הקדוש ברוך הוא כוח להוציא מתחת שליטת המצרים. מה שאין כן בזמן שאדם רואה את שפלותו, אז הוא בא לידי ייאוש. ומה יש בפי האדם? אומר שבטח הוא יותר גרוע מאלה שהיו במצרים. ובטח אותו אי אפשר כבר להציל. אבל כמובן שזו תפיסת בורא שגויה. תפיסת הבורא האמיתית צריכה להיות כזאת, שוודאי שהבורא יכול להציל אותי בכל מצב, כפי הכתוב, מהשפוט ירים אביון. רק אני צריך להמשיך את תפיסת הבורא שלי בלי לעצור. גם אם אני במורה קשה, צריך להאמין שאפשר. על כן צריכים להאמין לדברי הארי הקדוש שאומר, שם ישראל, לפני יציאת מצרים, היו כבר בממתת שערי תומה. עד שנגלה עליהם הקדוש ברוך הוא גאלם. נמצא מזה אפילו האדם רואה שהוא בתכלית השפלות לא יברח מהמערכה. זה דבר גדול ועצום מאוד, שהרבי חוזר עליו לא פעם, כי רואים שאנשים בורחים מהמערכה, בגלל ששמים עליהם קצת משקולת. בן אדם אומר, לא קצת, הרבה. ומה בן אדם אומר? כן, כן, אני כבר מכיר את הסיפור הזה, שרק מאמנים אותי, אני מכיר את זה. זה לא חדש לי. אבל מה לעשות שאני לא יכול לעמוד באימון הזה? מה צריך לומר לו? ומי אמר לך שאתה לא יכול לעמוד באימון הזה? אז פה הוא אומר לנו, נותן לנו עוד טעם להאמין, שהרבה טעמים
במאכל הזה של הרעיון שאסור להתייאש. זה אחד הטעמים. להאמין לארי הקדוש. אתה לא מאמין לעצמך, תאמין לארי הקדוש. שהם היו גרועים מאוד, דור המדבר או דור. קצת שני, היו גם צדיקים גדולים מאוד. אבל היו גם בממתת שערי תומה. לכן לא יברח מהמערכה, ויאמין שהשם יוציא אותו מגלותו בין אומות העולם. היות ויש אנשים שכאשר קשה להם, יש להם הרגשה, אם אני אברח מהמערכה, אם אני כבר יעזוב את הכל, אז יהיה לי קצת שקט. זה נכון, יהיה קצת שקט. בן אדם בורח מהמערכה, מהלחץ המתמיד הזה של מתח של עבודה כל הזמן, כי כל הזמן לוחצים אותו מלמעלה בעבודה, אז הוא לכאורה קצת נרגע. יום, יומיים, שבוע, שבועיים, ואחר כך נכנס לדיכאון עמוק, פנימי. לא מבטא את זה החוצה, אבל רואה שאין לו מה לעשות בחיים. רואה שמשהו בחיים חסר לו. כמו ילדים שיוצאים לחופש הגדול, וכל כך מחכים לחופש הגדול, שבוע, שבועיים, שלושה, חודש, אחר כך מתחיל לשעמם להם. ורוצים לחזור לחברים שלהם, לכיתה. או בן אדם שהולך לישון, או בן אדם כבר שיוצא לחופשה, לפנסיה מהחיים, מתגעגע לזמנים של העבודה, שהיה הולך והיה לו טוב, שהיה עסוק. אז ממציאים כל מיני תרבויות פנאי כאלה. ובאמור אנו רואים שכל הבסיס נבנה רק על האמונה. הבסיס של מה? של כל עבודת האדם. נבנה רק על אמונה. אז בא בן אדם אומר, מה הטענה של בן אדם שלא רוצה לעבוד? מה הוא אומר? הנה, תראה, אפילו הרבי אמר שהכל על בסיס של אמונה, ואני לא מאמין. אז אם אני לא מאמין, אז זה לא בשבילי. אז אני יכול לברוח מהמערכה. לא, לא, תשמע, אמונה זה משהו בלב. אתה שואל אותי אם אני מאמין או לא, אני לא מאמין. מה להגיד לבן אדם כזה? אז אני הייתי אומר לו, איך אתה יודע שאתה לא מאמין? הוא אומר, אני לא מרגיש. אז מה אם אתה לא מרגיש? אולי אתה מרגיש שאתה לא יודע מה זה. אולי אתה לא יודע בכלל מה זה לקרוא לזה אמונה. הוא אומר, נכון, נכון. אני באמת לא יודע מה זה אמונה, אני אף פעם לא חשתי אמונה. איך אתה יודע שלא חשת אמונה? זה כמו ילד שיגיד, אף פעם לא ראיתי צבע ירוק. לא ידעת שקוראים לזה ירוק. אבל זה למשל שאתה רוצה לחיות, זה אמונה. זה שאתה בכלל חושב זה אמונה, זה שאתה מאמין בכלל במחשבה שלך זה אמונה. זה שאתה מאמין שאתה רואה מה שאתה רואה זה אמונה. אתה כל כולך גוש אחד של אמונה. אין לך בכלל שכל מצד עצמך כלום. אתה אין לך בעלות על כלום, הכל אמונה. אז אני מאמין, אז למה אני לא מתוקן? כי האמונה שלך לא בדברים האמיתיים. עכשיו אתה צריך לחקרת את זה לדברים האמיתיים. ואנו, אז אמרתי לך, אין לי אמונה בדברים האמיתיים. אבל אם יש לך קצת אמונה, תעביר אותה לדברים האמיתיים, זה אתה יכול. אבל מי שלא רוצה לעבוד, זה לא יעזור שום דבר. בסופו של דבר, זה צריך לבוא ממנו. וגם אז הוא אומר, נכון, אני באמת לא רוצה לעבוד. אז אל תעבוד, אז לך, תתאבד, תקפוץ במגדל גבוה וזה הכל. אין מה לעשות עם אנשים שלא רוצים לעבוד. רק צריך לשמור אותם קצת, במסגרת אולי, עד שיתעוררו. לכן הקדוש ברוך הוא משאיר את האנשים, לפעמים, הרבה זמן בחיים, ולא ברור באמת למה. נראים אנשים מיותרים לגמרי. אבל גם עצים ואבנים מחזיקים בחיים. אולי פעם הם יעזרו לאיזה בן אדם.
יש הרבה סיפורי חסידים, לא ברור למה היה צריך את העץ הזה. רואים אחרי הרבה זמן, חסיד עבר משם וזה, והוא היה צריך בדיוק את העץ הזה, בשביל זה עמד שם, מי? מתחילת הבריאה עמד שם בשביל הצדיק שיבוא פעם אחת וישען עליו. אז כל אחד יכול להחליט אם הוא העץ או החסיד. העליון לוחץ על האדם להתתקן. והתחתון צריך לרצות להתתקן. העליון לוחץ על התחתון להתתקן בלי להגיד לו את זה בפירוש. הצורה שבה הוא נותן לו לראות את זה, זה על ידי כך שאו שנותן לו איסורים, או שנותן לו את האור בלי אפשרות לקחת אותו. זה הצורה שבה נותן העליון להבין לתחתון. הוא אומר לו, תרצה אור. התחתון מרגיש רצון להיות מאושר, וככה הוא לוחץ עליו כל הזמן. ואז הוא אומר לו, אתה רואה, הנה זה פה, שם לו מטרה פה, שם לו פה, הוא רוצה ללמד אותו לשחות. שם לו פה נהר, ושם אותו בצד השני. הוא אומר לו, אתה חייב לקחת את האור, מגרה אותו לאור ומשגע אותו, אם הוא לא ייקח את מה שיש בצד השני, שם לו גלידה בצד השני, כמו לילד. רוצים ללמד אותו לזחול, שמים לו צעצוע רחוק, מה העליון עושה? רק מגרה אותו לקחת את הצעצוע, מה באמת הוא רוצה? שילמד לזחול. לכן מצד העליון, איך הוא דוחף אותנו? נותן לנו יסרים, נותן לנו רצון לאור. אבל הוא דוחף אותנו, אם אתה רוצה להגיע לאור, אתה צריך לתקן את עצמך. כי יש בך רצון לאור. אז מצד העליון הוא דוחף אותך, דוחף אותך, קח את האור. מי זה העליון? הרצון שהעליון טבע בך, ניצוץ בורא, זה הרצון להיות מאושר, רצון ליהנות. אז אתה יכול לעמוד בצד השני של הנער ולצעוק כמו ילד קטן, צעצוע, צעצוע, אור, אור, אני רוצה הנער בחיים, בלי ללמוד לשחות. אבל אם אתה פיקח, אתה מתחיל לקחת שיעורי שחייה, ואתה מבין. ברגע שאני ידע מספיק טוב לשחות, אני שוחה לצד השני ולוקח את האור. ברגע שאתה מתחיל לשחות, אתה רואה שכל מה שאתה היית צריך לעשות זה רק ללמוד לשחות. האור מחכה לך שם. אבל אתה רוצה את האור כמו ילד קטן, לא אתה. האדם רוצה את האור כמו ילד קטן, בלי ללמוד לשחות. אז הוא יושב ובוכה. אז מדי פעם כשהוא בוכה נותנים לו קצת מהצעצוע, ומרחיקים את זה עוד יותר רחוק. אמרו לו, עכשיו אתה צריך ללמוד גם לא לפקוט, לא רק לשחות. וכן הלאה. לפעמים צריך לתקן גם את מה שהיה כבר מתוקן. לכן אומר, דבר גדול מאוד, האדם רואה שהוא בתכלית השפלות, לא יברח מהמערכה. ויאמין שהשם יוציא אותו מגלותו, בין אומות העולם. לכן כל הבסיס נבנה וצריך להיבנות, רק על אמונה. שרק על ידי אמונה יכולים לצאת מהגלות. ולא להתחשב עם הדעת שלנו. אגב, שעיקר האדם נמדד לפי הדעת שיש לו. אבל זה שהאדם יש לו דעת, כן? לראות את מצבו האמיתי, זה נותן לו מקום ללכת למעלה מהדעת. ולמעלה מהדעת, אין האדם מסוגל ללכת בלי עזרת השם. מה שאין כן, אם הוא רואה שמצד השכל הוא יכול ללכת קדימה, אין נצרך לעזרתו של הקדוש ברוך הוא. אז יכול היה לא לתת שכל לאדם. לא לתת לו כישרונות. אם היה עושה בן אדם, נגיד בן אדם היה צריך עכשיו ללכת מפה, לצד השני של הרחוב, והיה עושה אותו נכה, עיוור, לא שומע, לא רואה. אז לא הייתה לו ברירה, היה צועק, מבקש עזרה מהשם. למה נתן לו כישרון שיכול להרגיש שהוא יכול לבד? איך יבקש מהבורא? וכמה שרוצים מהאדם הוא שיבוא לשלמותו, היינו שהוא יזכה לבחינת הנרן חי, זה נשמתו, האורות שימולו את נשמתו.
זה הרצון מהעליון. וזה בא דווקא על ידי שהאדם נצרח לבורא. כי אם אתה לא נצרח לבורא, אז אתה לא בקשר איתו, אתה רק בקשר עם המתנה. אז למה נתנו את הכישרונות לאדם אם כך? טל אומר בשביל הכישרון. נדב אומר בשביל הבחירה. אבל הוא לא, הוא, לפי התשובה של נדב, הוא אומר, נתנו לו כישרון, אז מה? נתנו לו את הכישרון, הוא צריך לא לבחור בכישרון. הוא יכול ללכת והוא יישב ויבכה, הקדוש ברוך הוא, אני בוחר יותר שאתה תעזור לי מאשר אני אלך לבד. ודאי לא כך. עד כדי כך, לא כך כמו שנדב אומר, או כמו שיוצא מהדברים של נדב, שאומר בעל הסולם, שעל מה, שהקדוש, על מה שהאדם יכול להסיק לבד, הקדוש ברוך הוא לא נותן לו. זאת אומרת, אתה צריך לעשות כל מה שבכוחה לעשות, ואז כשלא תוכל יותר, ותתייאש, אז לא תהיה לך ברירה לפנות לבורא. אז עשה לנו כישרון קטן, למה עשה לנו כישרונות לפעמים גדולים? לכאורה אם כך יותר טוב שיש כישרון קטן. אבל תשימו לב, שגם אם יש לבן אדם כישרון קטן, זה לא אומר שהוא מתייאש מהר מעצמו. ופונה אל הבורא. היוש תלוי בדבר אחר. ומה תלוי היוש? היוש מעצמו. הוא רק תלוי בכך, בידיעת הבורא. היוש מעצמו זה אומר שאני לא יכול לספק את עצמי בעצמי. אני יכול לספק את עצמי על ידי הבורא, על ידי קשר עם הבורא. לכן נתנו לי שכל גדול כדי שאני אוכל להשתמש בו כמה שיותר, ולא בשביל עצמי. כמו שטל מנסה לומר. אז מה הקשר לייאוש? הייאוש שאני אשתמש בשכל בשביל עצמי. משם צריך לבוא הייאוש. כי יש טבע לכישרון שהוא ישמש את עצמו. כי זה טבע של הרצון לקבל. למשוך אליו את האור. ופה צריך לעבוד הפוך מהטבע. לעבוד הפוך מהטבע עם הכישרון הוא יותר קשה. ולכן ככל שיש לך שכל יותר גדול, ככל שיש לך פרטיות יותר גדולה, כך אתה נצרח עוד יותר לבורא. אז מצד אחד אתה צריך לשכלל את הכישרון, למה? כדי להיות יותר נצרח לבורא. אז אם הבורא נותן לי כישרון קטן, אני צריך עליו קצת. כי מה אני צריך אותו בעיקר? לתת לי את היכולת להפוך את הכישרון הפרטי לקשר איתו. כי ההרגשה כשיש לי כישרון פרטי, שמגיע לי יותר. ועל המגיע לי יותר אני צריך לוותר יותר. על המגיע לי מעט אני צריך לוותר מעט. ככל שאני מוותר יותר, ככה יש לי קשר יותר גדול לבורא. אז למה לא נתן לנו יותר כישרון? עכשיו אנחנו מבינים למה לא קצת כישרון. למה לא יותר כישרון? מה התשובה? התשובה היא שכן נתן לנו יותר כישרון. רק מגלה לנו אותו לאט לאט. על דרך המדרגה. כמו שאומר אדיר, אם היה נותן לנו את הכל בבת אחת, לא היינו יכולים להתגבר. לא היינו יכולים לשאת את האפשרות לבקש מהבורא משהו שאנחנו מרגישים שהוא כל כך עצום, יש לנו כישרון כל כך גדול, אנחנו יכולים לבנות מגדל גבוה עד השמיים. היה צריך לבוא ביסורים גדולים. נותן לנו את המידה של הכישרון העצמי, וכל אחד כמידתו, כך שיוכל לוותר עליו למען הכלל או למען הבורא. הבחירה היא כמו שנדב אומר, ואני מקווה שלזה הוא התכוון. שהבחירה היא שתיקח את הכישרון הגדול שלך ותסכים לעבוד איתו למען הכלל.
ואם אתה תסכים לעבוד איתו למען הכלל, אז יהיה לך קונפליקט גדול ותראה שאתה לא יכול. ואז אתה נצרח לבורא. התשובות של נדב וטל ביחד קודם, הם התשובה הנכונה. אולי צריכים להיות חברים. אז שמה הבחירה. הבחירה היא לא לבחור בין גלידה לאבטיח. הבחירה בסביבת הפעולה שלך. האם סביבת הפעולה שלך זה שם או פה? רוב בני אדם בוחרים שסביבת הפעולה שלהם זה עצמם. גם אם הם פועלים עם אחרים, זה בשביל עצמם. סביבת הפעולה האמיתית צריכה להיות הם, כי זו ההתקללות שאותה אתה עוד יכול לתקן. ואת העצם שלך אתה לא יכול אף פעם לתקן. לכן כל פעם כשאתה פוגש את הרעיון שזה הכישרון שלי, פגשת באיזושהי התקלות מהעצם, גם אותה אתה לא יכול לתקן מעצמך. ואז אתה נצרח לבורא. ככל שיש לאדם יותר כישרון, ככה הוא צריך יותר ייאוש. אבל הייאוש זה לא הכישרון. אם לבן אדם הוא מאוד מפותח, יכול להשיג הרבה, הוא צריך תכונה פנימית של יותר אפשרות להגיע לייאוש מעצמו. יותר קשר לבורא. וזה לא בא בגלל הכישרון, אבל כשיש הרבה כישרון צריך לוותר על הרבה. כמו שדוד שואל, אז אדם מתייאש מהר. סף הסיבולת שלו נמוך. אם אדם מתייאש מהר, הוא גם מתייאש מהר מהייאוש. וברגע שנותנים לו קצת את הדבר, הוא ישר שוכח שנתנו לו. הוא לא בקשר עם זה שנתנו לו. כמו ילד קטן. ברגע שאדם עבד הרבה מאוד בשביל זה, זאת אומרת, התייגע מאוד, ועבר הרבה פרטים בתוך עצמו, כשיתנו לו, הוא ידע להעריך את הנתינה ולהישאר איתה. לכן אדם, הרבה פעמים, שבא, מנסה קצת, לא מצליח ונותנים לו, הוא לא מעריך את הנתינה. אם הוא מתאמץ הרבה מאוד ולא מצליח, בסופו של דבר, שהצליח הרבה בדרך, בנה בניין שלם, אבל בסוף הוא נהרס, לא בהתחלה. אחר כך, כשנתנו לו את הבניין, אז הוא יכול להעריך אותו. לא את הבניין, את נותן הבניין. נראה הלאה. ובעיקר מה שרוצים מהאדם הוא שיבוא לשלמותו, היינו שיזכה לבחינת הנחה ידי נשמתו, וזה בא דווקא על ידי שאדם נצרח לבורא. כמו שאמרו רבותינו ז"ל, הבא להתאר מסיין אותו. ואומר הזוהר הקדוש, במה מסיין אותו? בנשמת הקדישה. מה זה נשמת הקדישה? הנאה מהאמת. קדית יליד, יאבין עלי נפש מסיטרה דברי דחיה. זכה יתיר, יאבין עלי. רוצה לומר, שכאשר הוא נולד, נותנים לו נפש מצד הבהמות הטהורות. מה זה בהמות טהורות? הבהמות הטהורות, זה אומר התאוות שיש בהן טהרה. כי יש תאוות שאין בהן טהרה. והן באו רק מהמלכות שהיא לא מעורבת בצמצום בית. לא מעורבת בבינה. היהודי והבהמות הטהורות נולדו במלכות התקללה בבינה. והגויים והבהמות הלא טהורות באו ממלכות שלא כלולה בבינה. לכן דבר גדול הוא זה שהאדם יצרח לבורא שיעזור לו. כי ישועתו יתברך היא בזה שנותן לאדם כוחות יותר גדולים מלמעלה.
ועל ידי זה שמקבל כל פעם כוח חדש, היינו מבחינת נשמה חדשה, בסופו של דבר הוא יקבל את כל בחינת הנרן חי השייכים לשורש נשמתו. נמצא שנס מן השמיים נקרא שאין בידי האדם להשיג את הדבר, ורק באופן כזה נקרא נס. היות בהשגת הדבר היא על פי חוקים של עולם גבוה ממנו, שהוא אינו יכול להשיגו, ולכן נס נקרא השפעה. לכן כדי להגיע למידת השפעה, שאני יכול את הפרטיות שלי לפעול למען הכלל, זה נקרא נס. לרצות משהו מחוץ לעצמי זה ממש נס. זה יש רק לאדם. מאמר י' א', עמוד ע', טור ב', וזה נקרא בחינת ימין. שהאדם עוסק בדרך להשפיע על השם. היינו שכל מה שהוא עושה הוא לתועלת השם. כלומר, שהוא רוצה לעשות חסד להשם, הוא להשפיע נחת רוח להשם. אבל השם, הקדוש ברוך הוא הרי לא צריך מאיתנו שום דבר. אז מה זאת אומרת שאנחנו משפיעים משהו להשם? האם הוא חס ושלום בעל חיסרון? שאנחנו יכולים להשפיע משהו להשם? אולם צריכים לדעת, זה שאדם רוצה לעשות נחת רוח לתועלת הבורא, זה נקרא רק תיקון הבריאה. ולא מטרת הבריאה. כי מטרת הבריאה היא שהאדם יקבל טוב ועונג בכלים דקבלה. אלא שצריכים לתת על הכלים דקבלה מבחינת תיקון, המכונה בעל מנת להשפיע. אחרת אי אפשר לקבל באמור, מכיוון שהיה צמצום. והשפע של מטרת הבריאה נקרא בשם חוכמה, שהוא אור החיים, שחוכמה גימטריה החיים. בסוד והחוכמה תחיה בעליה. ואור החוכמה נקרא שמאל. מטעם שכל דבר הצריך תיקון נקרא שמאל. בסוד יד כהה. מה היא כהה? יד כהה הכוונה כך. אומרים חז"ל, שתשש כוחה כנקבה. אם תשש כוחה, היא צריכה תיקון. שהנקבה צריכה תיקון. הבריאה נקראת נקבה ביחס לבורא. ולכן הבריאה צריכה תיקון. הזכר לא צריך תיקון. בכל היחסים, השכל הישר לא צריך תיקון. אם הוא שכל אמיתי, הוא לא צריך תיקון. מה צריך תיקון? ההרגשה, כי היא נקבה. השמש לא צריך תיקון. הירח צריכה תיקון. כי הירח זה נקבה, לבנה. הכל הוא יחסי אבל. כל אני מתכוון חוץ מהבורא, כן? ומהו התיקון שצריכים לתת על אור החוכמה? הוא בחינת ימין המכונה חסדים. כלומר, לאחר שכבר זכה לבחינת מטרת הבריאה, שהיא הטוב והעונג, המכונה בשם חוכמה כנ"ל, צריכים עוד פעם להמשיך עוד החסדים. היינו השפע שבא בכלים דהשפע.
מטעם שאמרנו, כי ניתנה לנו העבודה בתורה ומצוות, בבחינת נעשה ונשמע. היינו שעל ידי זה, שאנו נעשה, ונקיים תורה ומצוות, בבחינת המעשה, נזכה לבוא גם לבחינת נשמע. כי האדם צריך לקיים תורה ומצוות, אפילו בדרך כפייה. ואין צורך לחכות לזמן שיהיה לו רצון וחשק לקיים תורה ומצוות. אלא האדם צריך להתגבר ולקיים בבחינת עשייה לבד, והעשייה תביא לו אחר כך בבחינת שמיע. היינו שישמע אחר כך את החשיבות שיש בתורה ומצוות. זאת אומרת שיזכה לטוב ועונג שיש, שישנו בתורה ומצוות. כמובן שיש פירושים גם יותר גבוהים לזה, או יותר מדברים על רוחניות, אבל פה הרבי מדבר על משהו מאוד מעשי. שצריך לקיים תורה ומצוות לא בגלל שאתה כבר הגעת להכרה הרוחנית שבמצווה הזאת מופקד אור גדול מאוד, אלא גם בבחינת כפייה, גם אם אין רצון וחשק, גם אם אין דעת בעניין, צריך לקיים. למה? מה זה ייתן לי? זה יכין אותי לאפשרות לקיים את הדבר כשיש את האור. בשביל מה צריך את ההכנה הזאת? כי מלמעלה ברור שלא ייתנו לי את האור אם אני לא מוכן לקבל אותו גם בדרך כפייה. גם בדרך של עשייה כפייתית מצד עצמי. דהיינו, אם יש לי תנאים, ואני עושה רק בתנאי שאני אקבל אור, או רק בתנאי שיש לי חשק, אז פספסתי את המצווה. כי אני עושה את זה בשבילי, ולא בשביל נותן המתנה. אני עושה את זה בשביל האור. ואם אני עושה את זה בשביל האור, אז פספסתי את כל המצווה. לכן מה עושים? מרגילים אותי. אומרים לי, קודם תעשה בכפייה. ואם קנית את הכוח הזה, שאתה יכול לוותר על האור, אז זה הכוח שמאפשר לך, שגם כשיגיע האור, אתה תמשיך להיות דבוק בנותן המתנה ולא במתנה. כדי שאפשר יהיה להגיע לאהבה, שאינה תלויה בדבר. וזה נקרא יראה, התבטלות עצמית. התבטלות מזה שאני רוצה לקבל משהו אליי. לכן צריך לוותר את האליי. וזה עניין שאמרו ישראל, נעשה ונשמע. לכן מבחינת הימין נקרא, שעוסק בחסד, היינו בכלים דה השפעה. זהו שמירה שיהיה ביד האדם לעשות הכל לתועלת השם ולא לתועלת עצמו. חשבו נא על אדם שרוצה לעזור לחברו. וחברו בא ואומר, אני צריך עזרה. שואל אותו, במה? אומר לו, אני צריך את החבילה הזאת להעביר לשם. והוא מתחיל לחקור אותו. תגיד, בשביל מה אתה צריך להעביר את החבילה הזאת לשם? הרי היא כבדה. ותשמע, יש כל מיני סיבות, אני לא יכול לפרט הכל. אם אתה לא אומר לי, בשביל מה אתה צריך להעביר את החבילה שלך לשם, אני לא עוזר לך. קודם תגיד לי בשביל מה אתה צריך להעביר את החבילה. איזה מין חבר זה? איזה מין עזרה זו? עזרה זה לא חבר אמיתי. לעומת בן אדם שבא ואומר לך, אני מוכן לעזור לך להעביר את החבילה בכל מצב, בכל מקרה. זה מה שאתה רוצה, אני מכבד את רצונך. אני שומר על הפרטיות שלך. כי באמת, זה לא משנה למעלה. למה? אני לא באתי לקבל מזה. אני רק באתי לתת לך. ואני באתי לתת לך,
אז אני לא צריך לחקור אותך. כי החקירה היא באה בשבילי, לא בשבילך. החקירה באה בשביל האור, לא בשביל נותן האור. לכן ימין נקרא עבודה באמונה, שאני עושה בכל מקרה, כך או אחרת, שאני עושה את הפעולה בכל מקרה כלפי החבר, כלפי נותן המתנה. והאמור יוצא, להיות שלפי הכלל של נעשה ונשמע, המעשה משפיע על הכוונה כנ"ל. על כורכך נמצא שבזמן שאדם מקבל מלמעלה בחינת חוכמה, אז המעשה צריך לעשות שהכוונה תהיה כמו המעשה. אם אני עושה את זה מטעם, בחירה לעשות את זה. שאני בוחר בכפייה. כפייה אין זה אומר שמישהו מבחוץ יכפה עליי, שאני כופה על עצמי. אז אם אני בחרתי בכפייה הזאת, אז גם מתעורר בי רצון, אני רוצה להגיע למקום הזה, שאותו כפיתי עליי. אז המעשה צריך לעשות שהכוונה תהיה כמו המעשה. מדוע? כי זה מה שרציתי לה, בשביל זה כפיתי על עצמי. זה שמעשה של קבלה משפיע על הכוונה, שתהיה גם כן בעל מנת לקבל. כי אם אני אקבל, זה בעל מנת לקבל, אבל אם זה יהפוך, אם אני אעשה מעשה של השפעה, אז יגרום לי לכוונה בעל מנת להשפיע. אם כן, אפילו בעת מעשה שהמשיך את אור החוכמה, מתוך הכוונה זה להשפיע, מכל מקום, מתוך הכלל, נעשה ונשמע, הוא מוכרח לקבל השפעה מהמעשה. אז לכאורה האדם נכנס לבעיה גדולה. כי אם המעשה משפיע על הכוונה, ומטרת הבריאה היא לקבל את האור, אז כשהוא יתעסק בקבלת האור, אז זה ישפיע על הכוונה שלו. ואפילו אם הוא יגיד, אני רוצה בעל מנת להשפיע, זה ישפיע על הכוונה שלו שיהיה בעל מנת לקבל. אז מה יהיה בגמר תיקון? אבל אם הוא הרגיל את עצמו קודם, והכוונה כבר היא בבעלות אצלו, והוא יכול להשתמש בה כבשלו, אז כאשר יתעסק בקבלה, יוכל להשליט את הכוונה של בעלות להשפיע על הקבלה. ולכן צריכים, אומר שמירה, כשבאים לקבל. היינו להמשיך מבחינת לבוש, שילביש את אור החוכמה. שהמגע ביני לבין אור החוכמה יהיה משהו אחר, לא החוכמה עצמה, כי היא תשפיע על הכוונה שלי. מהו? חסדים. ששם נוהג נעשה ונשמע. נעשה הוא המעשה כדי להשפיע. ועל ידו נזכה גם שהכוונה תהיה בעל מנת להשפיע. כמו המעשה. וזה ישמור על כלי הקבלה שמקבל את אור החוכמה שיוכל להחזיק את הכוונה כדי להשפיע. בעת קבלת הטוב והעונג. ושיהיה טוב בבחינת מקבל בעל מנת להשפיע. לכן אומר לנו שחשוב שהמעשה דה להשפיע יהיה קודם למעשה דה לקבל. היות והוא ייתן לנו את הכוח לשמור על עצמנו מבחינת יראה הקודמת לאהבה, גם כשנבוא לאהוב ולקבל את אור האהבה. אם אני רוצה לקבל את אור החוכמה, אני יכול לקבל אותו רק בתנאי שקיבלתי קודם עוד החסדים. כי עוד החסדים יכול להתלבש ללא שום בעיה של צורך בתיקון. כי על כלים דקבלה לא צריך תיקון, על כלים, על עוד החסדים לא צריך תיקון. על עוד החוכמה צריך תיקון.
לכן הדרך היא לקבל מה שלא צריך עליו תיקון בהתחלה. ודרך זה לקבל, דרך האור הזה, להשפיע על עצמנו. להיות עם כוונה ועל מנת להשפיע. ואז לקבל את אור החוכמה, עם הריקפוד הזה של החסדים, כדי שאור החוכמה לא ישפיע על הרצון להיות בעל מנת לקבל. כן. מאמרים תפשינון י' א', אנחנו בעמוד עין א'. ובאמור יש לפרש עניין זה, שהמזוזה צריכה להיות בימין. היות שעניין המזוזה היא בחינת שמירה, ששומרת על האדם. לכן יש רמז שהמזוזה בימין. כלומר שעניין שמירה שייך לימין, שהוא בחינת חסד. שהכלים דה חסד הם בחינת ימין, שאינם צריכים תיקון כזה. מה שאין כן מבחינת חוכמה, נקראת שמאל. משום שחוכמה באה בכלים דקבלה, וכלים דקבלה צריכים שמירה כנל. וזה שמפרש רש"י, דכתיב ביתך דרך ביעתך. כשהאדם מתחיל ללכת בימין, עד כאן לשונו. ויש לפרש, בתחילה ביאת האדם לעבוד עבודת הקודש, מתחיל בימין. מהי עבודת הקודש? העבודה להגיע להשפעה. במה הוא מתחיל? דווקא בכלים דהשפעה, ברצונות דהשפעה. שיהיו בעל מנת להשפיע. ואחר כך מתחיל ללכת בשמאל, גם ברצונות דקבלה. היינו לתקן את הרצונות דקבלה שיהיו בעל מנת להשפיע. וזה שכותב, כמו שהאדם מתחיל ללכת בגשמיות, ברגל ימין תחילה. אבל ככה לא אומרים בדרך כלל. בצבא אומרים שמאל ימין, שמאל ימין, לא. אלא צריך להתחיל ללכת ימין, שמאל, ימין, שמאל. לא אומר שככה נוהגים תמיד, אבל הוא אומר, אם אתה מתחיל ללכת ברגל ימין, זה סימן. זה רק מראה לנו על רוחניות. זה נקרא רמז. מה זה רמז? רמז זה ראשי תיבות של ראה מה זה. לכן הגשמיות היא רק רמז. היינו שבתחילה ביאת האדם לעבודת השם הוא צריך להתחיל בימין, לרמז לעצמו שצריך להתחיל עם רצונות של השפעה. היינו מבחינת השלמות. כלומר, על כל מה שהוא עושה בעבודה, הוא צריך לתת תודה להשם. לא רק מהפה ולחוץ, להרגיש בלב שיש לו תודה גדולה להשם, שהוא באמת מודה על מה שהוא מקבל. על כל מה שהוא עושה בעבודה, הוא צריך לתת תודה. על זה שנתן לו קצת מחשבה ורצון לעבוד בעבודת הקודש. שעל כל פנים יש לו קצת אחיזה בבחינת תורה ומצוות, בבחינת המעשה, שזה גם דבר גדול. ואין לו עדיין אז לחשוב על בחינת הכוונה. כי ברגע שמתחיל לחשוב על דברים גבוהים מאוד כמו כוונה, אז יכול להיות שיפול למורת רוח, ויגיד הרי אני יודע על עצמי שאני לא מכוון. ומה בכך? אלא אם רוצה להתחיל בימין, צריך לקחת אף את הדברים הקטנים ולהחשיב אותם במאוד מאוד.
וזה לא דבר פשוט. זה עבודה. כי אם זה היה דבר פשוט, כמו שחושבים, שאנחנו רואים לפעמים בהמון העם, שעל כל דבר אומרים תודה, בהתרפסות גדולה, לא זו הכוונה. עבודת הימין אמיתית היא כשמתעורר השמאל. אם לא מתעורר השמאל זה לא נקרא ימין. אם אין כוח גדול של מורת רוח שאתה רוצה להגיע למשהו, זה לא נקרא שעבדת בימין, זה קו אחד. זה קו אחד, אתה אומר תודה, כמו מכונה. לפעמים אפילו משוכללת, אבל זה לא עבודת הימין. כשאני אומר עבודה, העבודה באה כנגד משהו שלוחץ עליי מצד שני. לכן צריך לשים לב להבדל הזה. יש אנשים שבקל, מהרבה רגשיות, על כל דבר אומרים תודה רבה, ואוי מה עשית בשבילי, כמה זה דבר גדול. ובהתרפסות, אני אפילו לא יודע לעשות זה מספיק טוב, אבל בהתרפסות כזאת, אתם מכירים את זה. אני מצטער, זה אני לא כל כך יודע, אני אנסה לראות יותר איך הם עושים את זה. אלא צריכים לדעת שהעבודה האמיתית היא עבודה כשמשהו לוחץ עליך, אתה צריך להוליד את הדבר מתוכך, עם כוח, אם יגיע. אז אם בן אדם בא ואומר, רגע, אבל זה לא טבעי לי, הימין הזה, לא טבעי, מה, אני סתם אגיד תודה מהפה ולחוץ? אם זה טבעי לך, זה לא עבודה. אז זה נקרא הימין. כשהשמאל לוחץ עליך, וככל שהוא לוחץ עליך יותר חזק, ככה אתה יכול לעשות ימין יותר חזק. כי אם חתכו לך את הרגל, ואת הידיים, ואת האוזניים, ואתה אומר, אוה, תודה רבה שאני נושם, דבר גדול. אבל אם יש לך יחדה, ואתה נוסע ויש לך משרתים, ואתה אומר, איי, קדוש ברוך הוא, תודה רבה שאני נושם, ברוך השם על כל נשימה ונשימה, זה שקר, זה סתם שטויות. אז זה נקרא ללכת בקו ימין, כשיש הרבה כוח של השמאל שכנגדך. במצב הזה לא כדאי לחשוב על הכוונה. את הכוונה יש להבין בבית אופנים. א', הכוונה היא מי הוא המחייב לעסוק בתורה המצוות. מה מחייב אותו? מי הוא המחייב? הכוונה היא, מי מחייב אותי לעסוק בתורה המצוות? עם הסביבה שבה אני נמצא? היות שכל החברים עוסקים בתורה המצוות, וכולם מתפללים ומקיימים את שיעורי התורה שיש בבית הכנסת. וכדומה. או זה שהוא מקיים תורה ומצוות, הוא עושה רק משום שהמורה ציווה לנו לקיים את התורה ומצוות. והוא מאמין באמונת חכמים בכל מה שהם אמרו. ועל סמך זה הוא מקיים תורה ומצוות. שני אופנים של קיום תורה ומצוות. אבל באמת רוצה לפעול את התורה ומצוות. או מטעם הסביבה, או באופן ישיר לבורא. ב', עוד סוג של כוונה. כוונה על התמורה. מה לקבל עבור קיום תורה ומצוות? מצפה זה שעושה האדם לקבל שכר תמורת עבודתו. כמו שכתוב בזוהר הקדוש, למד ספר הזוהר, שיש ג' אופנים, כך אומר רבי שמעון בר יוחאי. היינו ג' סיבות שבשבילם עוסקים בתורה ומצוות, ג' סוגי יראה. א', בכדי לקבל שכר בעולם הזה, ב', כדי לקבל שכר בעולם הבא, ג' שלא לקבל פרס, אלא מטעם גדלות השם. מטעם בגין דאי הוא רב ושליט. אז שני סוגים אנחנו רואים, אחד, מטעם מצוות השם,
ושני כדי לקבל שכר. לכן תחילת בניית האדם לעבוד בתורה ומצוות, הוא בכדי לקבל שכר. זה הבחנה הבית פה. וגם בזה אמרנו שיש להבחין בית בחינות. היינו לפעמים אדם עוד לא חזק בבחינת אמונה. ואינו יכול לעבוד בשביל הקדוש ברוך הוא. שייתן לו שכר. היות. ומתחת לסף ההכרה חסרה לו אמונה. ועל כן אין בידו לעשות מעשים טובים. אבל בסביבה לא מעריכים אנשים שלא עושים מעשים טובים, והיות ואינו רוצה להיות מבוזה בעיני החברים. אז האדם עובד. ולא שהשם מחייב אותו לעשות מעשים טובים, אלא מחמת הבושה מהחברים, הוא עושה מעשים טובים. בוודאי האדם חושב זאת לשפלות גמורה, שהחברים מחייבים אותו לעבוד ולא השם. והוא אומר, אם באמת לא היו החברים לא הייתי עושה. וזו שפלות גדולה מאוד. ככה אדם מרגיש. שואל את עצמו, מדוע אינני עושה בגלל שהשם מחייב אותי? למה כשאני עם חברים, אני לומד. כשאני בבית, אלף פעם אמרתי לעצמי, אני בבית גם ילמד, ואני לא לומד. ואני פותח ספר, מסתכל עליו, ועם הגירוי הראשון אני עוזב אותו. למה? אז כואב לאדם. האם יש בזה משהו שעושה את זה בגלל החברים או לא? בגלל החברה שלו לוחצת עליו? אומר הרבי, אולם גם בזה אסור לזלזל. כלומר, שגם על מעשים כאלו האדם צריך לתת תודה להשם. וזה שהבורא נותן כוח לחברים, שיחייבו אותו לעשות מעשים כפי רצונם. כי זה נקרא שהקדוש ברוך הוא משגיח עליו בבחינת אסתר. כלומר שהקדוש ברוך הוא מסתיר את עצמו בלבוש של חברים. שמחייבים אותו לעשות מעשים טובים. אז מי מחייב אותו? הקדוש ברוך הוא. רק לא בגלוי, בהסתרה. ובזה יש לפרש מה שאמרו רבותינו ז"ל באבות פרק שלישי, משנה כ', ונפרעין מן האדם מדעתו, דהיינו בגילוי, שבאמת רוצה לפעול את הדבר מטעם הבורא, ושלא מדעתו. שהבורא מתלבש בחברים ובא בהסתרה דרך החברים ומכריח אותו לעבוד ולעשות מעשים של השפעה. מדעתו פירושו שאדם מדעתו רוצה לקיים תורה ומצוות. היינו שאדם אומר, זה שהוא עושה מעשים טובים, זהו לדעת השם. היינו, תפיסת הבורא שלו מחייבת אותו. השם מחייב אותו. ונפרעים ממנו שלא מדעתו. פירושו שהאדם עושה מעשים טובים, ושלא מדעתו מקיים תורה ומצוות של הקדוש ברוך הוא. למה זה לא מדעתו? כי מה שעולה במחשבת האדם הוא, שהוא מקיים את התורה ומצוות מטעם מצוות החברים, מטעם הלחץ הסביבתי. ועושה את רצון החברים. היינו שהחברים מחייבים אותו. וזה נקרא שאדם יקיים את רצון השם שלא מדעתו.
אז איך האדם יתקדם לדעתו של השם? הוא חייב לקבל את זה כהסתרה של האמת. הוא חייב לומר לעצמו, הנה, השם יתגלה אליי דרך החברים, נכון? אני באמת עושה את זה בגלל החברים. אבל שיקבל על עצמו שזה הסתרה של הבורא. ואז יקרב אותו להשם. אם הוא מאמין בזה, היינו ששלא מדעתו, הוא עושה רצון השם. והיינו שהוא עושה רצון השם, שלא מדעתו. לא שהוא לא עושה רצון השם. זה לא מצב שבן אדם אומר, טוב, זה לא משנה אם אני עושה או לא עושה. אלא אומר, זה רצון השם, רק שלא מדעתי. כלומר, אילו היה יודע, לא היה מקיים. כי הוא חושב שהוא מקיים רק רצון של החברים. זה נקרא הסתרת פנים. היינו שהקדוש ברוך הוא מסתיר עצמו בלבושים של החברים. באופן כזה הוא עושה רצון השם. כמו אותו אחד שעשה סעודה לחברים. והרבי בא ואמר לו, כל הכבוד. מה, אני עושה את זה רק בשביל כבוד. שאל אותו, וכמה אנשים פה אתה רואה שהיו מוכנים לעשות כזאת סעודה בשביל כבוד? ואם הוא נותן תודה להשם, על זה שהקדוש ברוך הוא נותן לו עזרה, גם אם זה דרך הסתרה, כלומר שיש לו אתה בחירה, כלומר שהוא עובד מטעם החברים, ואין לו שום מגע עם השם, או שהוא מאמין שהשם הסתיר את עצמו, דרך לבוש של החברים, ועל ידי זה הוא עוסק בתורה ומצוות, אז זה דבר גדול. זה גדול גם מצד עצמו. ואם הוא בוחר ואומר שרק השם עזר לו, שיהיה בידו לעשות מעשים טובים, על ידי זה שהשם מתלבש בלבוש של החברים ונותן תודה על זה להשם, דבר זה גורם לו עלייה גדולה לזכות לגילוי פנים של השם. שמעתם? מה נותן גדולה? עשית מעשה טוב? אתה מרגיש שזה בגלל החברים? אתה חייב להגיד לעצמך, הקדוש ברוך הוא מתלבש בחברים כדי לגרום לי לפעול פעולה טובה. חבר בא להעיר אותך, והתעוררת. יש כאלה לא מתעוררים, יש כאלה מתעוררים. אבל אם התעוררת, אתה צריך לומר לעצמך, הקדוש ברוך הוא התלבש בחבר, ואני יודע שאני עושה רצון השם, וברוך השם שאני מסוגל לעשות זה גם דרך החבר. זה אומנם דרך הסתרה, אבל זה דבר גדול. כמובן, הייתי מעדיף לעשות את זה גם בלי החבר, אבל זה דבר גדול מאוד, שגם ככה אני מסוגל לעשות את זה. כי אם נאמר לפני 10 שנים, חבר היה בא אליי באמצע הלילה, באחד וחצי לפנות בוקר, מקיש לי בדלת, אומר לי, קום, הולכים ללמוד תורה. הייתי בטוח שהחבר שלי הזה השתגע לגמרי, הייתי יוצא אליו, וגורם לו לא לחזור על המעשה הזה יותר לעולם. ועכשיו אני צריך להגיד שהקדוש ברוך הוא עושה לי טובה והוא מתלבש בחבר, וזו טובה גדולה. למה? כי אני משתמש בתכונה שלי של רצון לכבוד. אתם יודעים, אנשים יש להם לפעמים רגש אחריות שמעורב ברצון לכבוד. הם יודעים, אם חבר מחכה להם למטה אז הם לא יישארו לישון. יש כאלה לא. יש כאלה לא אכפת לה. שעמדת בחשיבות הכי חשוב.
אז אם הוא נותן תודה להשם, על זה שגרם לו עלייה גדולה לזכות לגילוי פנים של השם, דרך החבר, זה עצמו גורם לו לזכות לעלייה גדולה. היינו, השם נותן לו מחשבה ורצון לעשות את רצון השם, מחמת שיש לו עכשיו איזו הערה מלמעלה, בזה שהוא הכריע למעלה מהדעת. לכן עוזר לו השם, שעל ידי אחוריים, הוא זוכה אחר כך לבחינת פנים של הקדוש ברוך הוא. היינו שזוכה לבחינת נפרעין ממנו מדעתו. יוני שואל, אם אנחנו אומרים שהעבודה מתחילה מימין, רק אחרי התעוררות השמאל, שואל, אם כך משמע שצריך לעורר את השמאל קודם? לא, הוא מתעורר לבד. רק צריך להסתכל עליו. אבל הוא מתעורר לבד. ובאמור יוצא שעניין מזוזה שהוא בחינת שמירה הוא בחינת ימין, הנקרא חסדים. למדנו כבר מה זה מזוזה. שכאשר אדם יוצא מהלב בתוך הפנימיות לפעולה חיצונית, הוא צריך שהמזוזה תשמור עליו, שלא ימות, כי בחיצוניות מתים. זה שומר עליו שכשהוא יוצא החוצה, שיזכור שכל הפעולה החיצונית באה בשביל הפנימיות. לכן אדם צריך את זה בפתח, לפני שיוצא מביתו. אבל בשביל זה צריך אמונה, לכן המזוזה נמצאת בימין, שימין זה עניין אמונה. לכן בזמן שהולכים, לבחינת משפיע בעל מנת להשפיע, שזהו בחינת תיקון הבריאה כנל. מה שאין כן חנוכה ופורים, אומר הארי הקדוש, ששניהם בחינת הוד ועוד ובחינת שמאל. זה מרמז לנו על מטרת הבריאה, למה הוד זה שמאל? מלכות. שבכדי להשיגה את מטרת הבריאה צריכים תיקונים. היינו שהנבראים יצטרכו לקבל על דרך התיקון את הטוב והעונג ולא באופן אוטומטי. המרומז בשפע נקרא חוכמה, זה הטוב והעונג. לכן חנוכה ובשמאל, חנוכה הכוונה חנוכיה. בשמאל בשביל מה? להראות על החוכמה. אולם בחנוכה הייתה רק מבחינת חנוכה, חנו בקפה. וזהו כמו שפרש האמור זצ"ל, ששם הייתה רק חנייה ולא גמר המלחמה. כלומר שהיה מאיר אור החוכמה נקרא שמאל, אבל היה חסר שם את הלבוש, שהוא השמירה על החוכמה הבאה בכלים דה קבלה. שבכלים דה קבלה, רצונות דה קבלה הם גדולים, שעדיין אפשר לעשות בהם השפעה, יש אחיזה לסטרח. והיה חסר שם מתור החסדים, הנקרא ימין. לכן היה רק הנס על רוחניות. שכאשר מתחילים להתעסק עם כלים דה קבלה, אז צריך כבר השפעה של חסדים. אי אפשר להשפיע ישירות חוכמה. אין את הכוח של חוכמה באופן ישיר. צריך תיקון אחר בעולם. צריך תיקון מכין שנקרא חסדים. כלומר, מבחינת האור ומטרת הבריאה, היה מאיר, אבל לא יכלו להשתמש בו. מחוסר הלבוש דה חסדים. וכיוון שאסור להשתמש בו, זה נקרא בחינת רוחניות. שעוד לא נתגשם הדבר, שיוכלו להשתמש עמו. לכן כתוב שאסור להשתמש בהם, אלא לראותם בלבד. מטעם שחסר הלבוש כנל.
שאין כן בפורים, כן היה להם הלבוש, הנקרא חסדים. לכן שם, בפורים, כבר התגשם הדבר. בבחינת קיימו וקיבלו. היינו שהיו יכולים להשתמש עם אור החוכמה על מנת להשפיע. לכן בפורים, משתה ושמחה. והוא ההבדל בין רצונות להשפעה לרצונות לקבלה. בחנוכה עובדים על רצונות להשפעה, בפורים על רצונות לקבלה. ועל כן צריך להקדים בחנוכה עם הרצון להשפיע, שיהיה בעל מנת להשפיע. ורק לאחר מכן בפורים, שיהיה רצון לקבל בעל מנת להשפיע.